בראשית. אז בראשית לא היה פה כלום. את האבנים והסלעים, הגאיות והסוכים, את הרכסים הגבוהים, את האיים, את הגבעות, את העמקים. יש חברה לאדם, והאדם פקח את עיניו וראה אותה פתאום מולו, והוא חייך ושמח והתרגש כולו ואמר, את אישה. והסביר לחיש, אישה, כי ממני נבראת, זאת אומרת מאיש. יום אחד הנחש אל חווה ניגש, ובמתיקות ללחש. חווה, חווה, שמתי לב בעודי ככה לתומי מסתובב שאתם אוכלים מפירות גן העדן כולו ורק מפרי עץ הדעת לא. למה? נוח, תקשיב. אני הולך להשמיד את כל העולם סביב. אוי ובוי. מבול גדול אני אביא. מפני שלי כל הרוע נמאס. וכולם, כולם בעולם יתבעו. כי מלאה הארץ חמאס. חמאס. לכן, בנה לך תיבה גדולה מעץ. וכשתסיים את המלאכה, אליה תיכנס ותנצל. אתה וכמובן המשפחה. או, תודה רבה. אך חוץ מכם יהיו עוד תוספות. מן החיות, הרמסים והעופות, שניים שניים, זכר ונקבה, אני אביא אליך לתיבה. ויעס נוח כאשר אלוהים ציווה, ויבנה את התיבה. השואלה והשואל. הנעקה והגמל. ארי נמלה וארי נמל. תולעת ותולה. חתול וחתולה. אחרונות חביבות החשופיות. שתהיו בריאות. זה העולם של...